חיות בקובה. אנשים באים פה לאכול, עושים פיקניקים, כל מיני אנשים למיניהם. יש שולחן וכיסאות. הכניסה היא בחינם. יש פה איזה קיוס שהוא, דברים טובים. מהמם, פשוט מהמם. גם חיות עם כניסה ללא תשלום. אני נורא מתפלא איך הם נותנים לתושבים הכל בחינם. חושבים על כולם. מדינה נהדרת, ממש נהדרת. מדינה נהדרת. ממש יפה יפה להפליא. הגן חיות מסודר, מאובזר עם שלטים. ממש מסודרים. זה למה? זה הלמה שלהם. ואני ממשיכה להראות לכם הלאה את כל הגן חיות שהוא יפה. יש גם גן שעשועים לילדים, דואגים גם לילדים. זה מאוד גדול, זה ענק. בתוכו יש גם פארק. ממש